ליגת הבורסה לניירות ערך. אבל היום, כאמור, וברגע מאוד משמעותי של נוף הגליל, זה נראה בהחלט יפה ומרשים. אז הנה אנחנו כאן. היום חדרה נדרשת שוב להופעה ספורטיבית ואיכותית, כפי שיודעת לייצר בשנים האחרונות, ועדיין להתניע מאווירת סוף עונה לדופק תחרותי, זה בוודאי לא דבר קל. פתח בהרכב בפעם הראשונה בקריירה, ועכשיו עזרואל משאיר את זה לאוסמן. פרדה עושה את הסיבוב. לא רחוק. שישה שחקנים באדום, בתוך הרחבה. הכדור הזה מוגבה, ואלפרד נגח מעל השער, וזה כבר איום שלישי של חדרה. אותו דבר, ואותו אלפרד עושה את השלושה איומים עד עכשיו. עזרואל מוציא את חדרה קדימה. כל משחק אני מתלהג מעזרואל מחדש. איך להתקדם. ההתקדמות שלו היא מדהימה. עם כדור לבו של אלפרד, לא מחוסה, אלפרד כובש! 1-0 הפועל חדרה, פלקושנקו עם בישול אדיר ונגיחה אדירה לא פחות של סטיבן אלפרד, מטילה דממה. קודם כל, בוא, באמת זה גול יפהפה, בוא נתרשם. כדור נהדר של פלקושנקו בנגיחה עוד יותר יפה, הוא נוגע בצורה מדויקת, אבל תראה את הכדור שהוא מקבל פה, איזה כדור הוא מקבל. בסך הכל שער שני העונה לאלפרד, אבל בחדרה אומרים לנו כל הזמן, הוא אמנם לא הבקיע, אבל יש בו, יש בו. וזה גול של חלוץ. לא נמצאות שם במקרה שלוש הקבוצות שנאבקות. והנה עכשיו כדור אדיר לפדיד הזה, יהיה שוויון! תראה מה הוא עושה. פדידה נתקל בלבקוביץ'. איזה תרוממות יפה. אוסמן הוא זה שנוגח, ומוזי עם הברך. עם הברך. מוציא שער בטוח. וואו. 2-0 היה באוויר עכשיו. ועכשיו כדור ארוך לאלפרד, שחוטף שם כניסה, או מחטיף שם כניסה. העבירה של אלפרד, אומר ליבוביץ'. ואלפרד יראה גם צהוב. גולדנברג, מוזי, מצליח להגביע, מי שם? חביבלה! טיפ אתה בועט. למרכז השער, לידיים של לבקובי. שיר את הכדור לאחור לבלילתי. עוד הגבעה שלו, לבקוביץ' מפספס, מוזי מכניס את הראש לפניו. איכשהו, חדרה יוצאת מזה. יש פה עבירה של רבח? לא, אין עבירה של רבח. הוגו, יכול לבעוט, הוגו משחרר את הכדור רע בניסיון שלו למצוא את פלקושנקו, ועכשיו נוף הגליל יכולה למהר עם חביבלה, ואברמוב יקבל על זה צהוב. הפעם שנייה שאברמוב עוצר התקפות, הפעם חדרה אחת, נוף הגליל אפס. שרגע אחד נגיחה נהדרת של סטיבן אלפרד אחרי הגבעה יפה. אין יותר שריקות אוטומטיות על נגיעות יד ברחבה, אלא רק אם מיקום היד אינו חלק מרצף התנועה. קיצור, יש להם פה איזשהו נאום סנגוריה כזה. אז כמו שאמרתם, הוא יורד לא מרוצה מהדשא, לא לוחץ לשי ברדה את היד. גם בספסל היו הרמות גבות על החילוף הזה של ג'ון נוגו. מה שהסבירו זה שהוא שקל להוציא את דיוויד טווה, אבל בגלל שלדיוויד טווה יש גינונים קצת יותר התקפיים, יחד עם בר כהן שהוא קצת יותר התקפי, הוא מקווה. 20 דקות בתוך המחצית השנייה, כאמור חילוף כפול בנוף הגליל, בחדרה. מכניסה את בן חמו ואת שובל גוזלן, והנה בן חמו עם נגיחה חלשה, אבל נגיחה. והנה עכשיו בר כהן צריך לשלוח את הכדור הזה קדימה, וזה יהיה השוויון שיש שם שלושה שחקנים שממתינים לכדור. והנה פדידה, איזו הצלה של לבקוביץ'. רובי לבקוביץ' מונע כאן שוויון קל של נוף הגליל. איזה מצב שהוא לקח כאן גול של 100%. סתיו נחמני חיפש את חליחל, מסר לא טוב, אבל פדידה היה שם, ולבקוביץ' עם הצלת ענק. בר כהן ברגל שמאל עם הקרן, המון שחקנים בלבן, והנגיחה של רבח סנטימטרים החוצה. ויסאם רבח כבר אקס הפועל חדרה,
תראו כמה הוא קרוב. הנה כדור קטן שם בעקב של גוזלן, וזה יכול להיות מסוכן. הנה בן חמו, איזו החמצה, איזו החמצה של אביאל בן חמו. רבע שעה לתוספת הזמן, בלילתי מאבד. קטן שולח לפלקושנקו שמשאיר את גוזלן, שובל גוזלן, לא יאומן איזו החמצה, שובל גוזלן. במצב הראשון הגיע אביאל בן חמו, חסר הניסיון. מה תגידו על שובל גוזלן, מלך שערי חדרה, עם מצב אדיר שהולך החוצה. והנה עוד ברדה בעצם זורק שלמה את כל הכלים ההתקפיים העומדים לרשותו, חושף את עצמו לחלוטין מבחינת ההגנה, אבל אין לו מה להפסיד. בואו נראה עכשיו את פלקושנקו שבועט. זה בפול חדרה. נוף הגליל, יש התקפה. צ'קול, הנה ההזדמנות של נחמני, רובי לבקוביץ'. תנסה לעבור אותו, הוא היה צריך לנסות, הוא סגר אותו, תרצית את הכדור, רצית כדרה על השוער, לא לבעוט לו על הגוף. 5 דקות, כמו שאמרתי עליו. עם עוד 3 נקודות זה 27, נכון? תכף אני אתקיין אותך בנקודות. בוא נראה את המתמור עם הרוחב, 2-0 חדרה! שובל גוזלן עם השני של חדרה שתנצח את המשחק הזה. תשמע, הפועל חדרה עם פלייאוף תחתון לפנתיאון. כל הכבוד לחבורה של מנחם קורצקי. עמית מור עם הבישול, 2-0, וצריך להגיד בחצי שעה האחרונה מוצדק. היא הייתה קרובה יותר להפקיע את ה-2-0 מאשר 1-1 של נוף הגליל לכל אורך המחצית השנייה. נוף הגליל עם כל העומק. לא אנחנו בשניות האחרונות, כן, אנחנו נדבר על מה שאנחנו רואים כאן. נדבר על מה שרואים, ואני חושב שמה שרואים פה זה עצוב מאוד מבחינת ברדה. שריקת הסיום, נוף הגליל מפספסת הזדמנות גדולה להמשיך את המומנטום ומפסידה בבית, 2-0 להפועל חדרה.